איך עוד פעם יש לה רבדון? מה אלה עכשיו, אני אעשה תראה אחי אם נשאו אותה אני מת אמא לא רוג אותה אין מזל פה, אין ישועה לעולם הזה, אין אני חושב שאני גאה יוש בעולם כלל חמח יש רק יוש בעולם כלל אמר זה מסיוטר אמר, למה נעשה לי? למה שאני יש יוש בעולם?